חברים, מה שלומכם? זה ליאון בסרטון חדש. היום נדבר על אימון שנקרא אימון 21 ליד קדמית, שעושים אותו לבייספס, אוקיי? במטרה של לפמפם הרבה מאוד דם לשריר, לתת לו לעבוד כמו שצריך. למי שלא מכיר את האימון הזה, כן? וגם למי שמכיר, זה טוב, למי שלא מכיר זה מעולה, כי אז הוא יוכל להכיר תרגילים חדשים ויכול להיות לעבוד עם דברים חדשים ולהפעיל את השריר בצורה חדשה. בעצם מה שאתם עושים, שאתם לוקחים שתי משקולות, עושים מלמטה עד לאמצע התנועה, אוקיי? עכשיו, כשאתם לוקחים את היד, אחיזה יותר הצרה, החלק החיצוני של הבייספס יעבוד, של היד קדמית. כשאתם לוקחים קצת יותר רחב, החלק הפנימי יעבוד. בדרך כלל אפשר לקחת באמצע, לתת לשני החלקים של השריר לעבוד, גם החיצוני וגם הפנימי. זה בערך אחיזה מהאמצע. בסדר? מה שאתם עושים בערך זה מפה מלמטה, עולים עד האמצע, 7 חזרות, אוקיי? מהאמצע עד למעלה 7 חזרות, ושבע חזרות מלאות, תנועה מלאה, מלמטה עד הסוף. תזכרו שהידיים צריכות להיות קרוב לגוף, לא להזיז אותם, לא להזיז את הגוף. לאט לאט, לתת לשריר של היד הקדמית לעבוד, להפעיל אותו, לכווץ אותו. הרבה קיבוץ, מתיחה של שריר וקיבוץ של שריר מאוד חשוב, מאוד חשוב. מתיחה וקיבוץ תמיד תמיד, לאט לאט, תרגישו את השרירים. אוקיי? אז עוד פעם, 7 מלמטה לאמצע, 7 מהאמצע למעלה. ושבע תנועה מלאה, שזה יוצא אימון של 21, אוקיי? האימון הזה הוא מאוד מאוד טוב, זה במיוחד למתקדמים שרוצים לתת את הפאמפ, לתת את הספע של השריר, להרגיש אותו כמו שצריך, ומן הסתם המשקל אמור להיות לא גבוה מדי, שלא תתחילו לעשות לי עם הגוף תנועות מוזרות, ולהתחיל לעשות הקפצות וכאלה. אז זה היום הסרטון, ותנסו את התרגיל הזה, במיוחד בסוף האימון של הידיים, של היד קדמית, הוא ממש טוב. לפי מה שאני חושב, זה כאילו, אימון של היד קדמית אמור להיות תרגיל ראשון, זה תרגיל מורכב, עם נגיד מוט, לעשות עם מוט רגיל, ואז סוף האימון, תעשו את ה-7-7-7, שזה בכלל יהרוג לכם את היד קדמית כמו שצריך. אז אני מקווה שהשכלתם, הבנתם, ואם יש לכם איזה שאלות, אז תפנו אליי, ואני בכיף יעזור לכם, שיהיה לכם אחלה יום.